איתמר, רחוב עזרא ונחמיה, פינת הדש שפיק. יודלה, תראה מה יש לנו פה, יודלה. קח את השכנים החדשים, קח את השכנים החדשים. קח את השכנים החדשים לסיור בעמישב. אתה היום בחדשות, אני שולח את זה לוויינט, חכה. איתמר, סובב, סובב. ונציה בעמישב סיטי. איזה קורונה ואיזה נעליים. איזה קורונה ואיזה... תשלח את זה לראש השיבה שלך. יודלה, תצלב, יודלה. תשלח את זה לרמי עכשיו. תיזהר, אין ביטוח, תיזהר, איתמר! נכנס לך לפוחחות!